הרבה מכם לא היו פה היום, ואני רוצה להתחיל מחדש מחר, כמעט מחדש. אנחנו למדנו בגמרא מפה, תנא דבי מנשה, עד לפה. הרבה שורות למדנו, זה לא קשה, אבל אני רוצה לעבור על זה בווידאו, כדי שכל אחד יהיה on the same page באותו דף. תנא דבי מנשה, למדנו בברייתא מבית מדרש של מנשה. רבי שמעון בן גמליאל אומר, הוא המקור, רבי שמעון בן גמליאל אומר, מדיחה אישה ידה אחת במים, מותר לאישה להדיח, להדיח זה לרחוץ, היא מדיחה אישה ידה אחת, מותר לאישה ביום הכיפורים לרחוץ יד אחד במים. למה? ונותנת פת לתינוק, כדי שהיא תוכל לתת פת, לתת לחם לתינוק. אז יש לנו שלושה מילים שלמדנו, תנא זה למדנו בברייתא, מדיחה זה רוחצת, או מותר לה לרחוץ, פת זה לחם, אז מותר לה לרחוץ את יד אחד כדי לתת לחם לתינוק, ואינה חוששת. We've had that before, ואינו חושש, ואינו חושש. Don't worry, אל תדאג, אל תהיה בפחד, כי אין איסור ביום כיפור להדיח או לרחוץ את היד אחד, עם הסיבה שעושים את זה, זה כדי לתת לחם לתינוק. למה? כי האיסור, למדנו כבר בבחינה, בשביל הבחינה, שהאיסור לרחוץ זה רק בשביל הנאה ולא לסיבות אחרות. פה יש לי סיבה אחרת. מדוע היו רוחצים, אומר רש"י, מדיחה אישה לפי שרוח רעה שרה על הלחם. יש רוח רעה, משהו spiritual שזה רע, איזשהו טומאה, ויש לזה שם שנקרא שבטה, some kind of evil spirit, שהוא על הלחם. מתי? שורה על הלחם, it hovers בתוך הלחם, הנלקח בידיים שלא נתנה לשחרית. אם לא נטלתי ידיים בשחרית בבוקר, אז יש רוח רעה, this evil spirit, שיש לה שם שבטה, that's the name of the evil spirit, שהוא על הלחם, וזה מסוכן, it's dangerous, זה מסוכן לתינוק. אומרים תוספות, wait a second, רבינו תם אומר, זה לא נכון. בלא נתינת פת לתינוק, אפילו אם אני לא אתן לחם לתינוק, מותר ליטול ידיו בשחרית. מותר לי לרחוץ את הידיים בשחרית ביום הכיפורים. למה? זה לא גרע מלוכלך בטיט ובצואה. זה לא יותר גרוע, it's not worse, מאדם שיש על ידיו teat, mud, או צואה, poop, right? כי הרי מותר, כי זה לא בשביל הנאה. אם אני נוטל ידיים בגלל הרוח רעה, זה גם כמו לכלוך. It's just like לכלוך על הידיים, ומותר לעשות את זה. אז לפי תוספות, למה צריכים ליטול פה? יש דבר אחר, ושבטה, this רוח רעה, דהכה, עניין אחר, זה משהו אחר, ששורה על האוכל כשבא ליתן פת לתינוק. אם אני נותן לחם לתינוק, אני צריך ליטול ידיים, כמו שאנחנו עושים היום. אנחנו נוטלים ידיים בבוקר היום. אבל תוספות אומר, שהיום, מה שהעולם אין נזהרים עכשיו בזה, למה אנחנו לא עושים את זה היום? נכון שנוטלים ידיים, but we're not worried about this רוח רע, שאין אותה רוח רעה שורה באלו המלכיות. היום אין לנו את הרוח רע הזה, it doesn't exist היום, אבל אנחנו נוטלים ידיים ללחם לסיבה אחרת היום, בגלל טומאה, אבל לא בגלל הרוח רעה, this evil spirit. אין לנו את זה היום, we don't have to worry about it. אבל בזמן הגמרא, הם היו צריכים לעשות את זה. Now, אומר, אז מותר לעשות את זה. אמרו עליו על שמאי הזקן, אמרו על האיש, התנא, שמאי הגדול, שמאי הזקן, שלא רצה להאכיל בידו אחת. הוא לא רצה לתת אוכל לתינוק אפילו ביד אחת. למה? כי הוא לא רצה לרחוץ את הידיים ביום הכיפורים. I'll do without it. אבל אם אני לא עושה נטילה ידיים, אז אסור לי לתת אוכל לתינוק. So מה יקרה? אז התינוק יהיה מאוד רעב. He's gonna starve. ולכן גזרו עליו להאכיל בשתי ידיים. אמרו חכמים, אתה לא יכול לעשות חומרה, an extra
extra stringency על עצמך, ולתת בגלל החומרה שלך, אתה גורם, you're causing לתינוק שלא יהיה לו אוכל כל היום, זה לא בסדר. אז לא רק שאתה צריך לרחוץ יד אחד, אנחנו גוזרים, we declare, שאתה צריך ליטול שתי ידיים לתינוק. ולכן הם אמרו, אנחנו לא רוצים שאתה תעשה חומרה, an extra stringency על עצמך, והתינוק הזה סובל is the one suffering. מה איתם? מה הסיבה שמותר לרחוץ? אמרה ביי משום שבטה, זה השבטה שלמדנו ברש"י, this evil spirit שהוא על היד, היה בזמן הגמרא at least, ותוספות אומרים שאין לנו את זה היום. דבר חדש, תנו רבנן. תנו רבנן זה שלושה דברים. קודם כל שנו חכמים, למדו החכמים, בברייתא, בזמן המשנה, before 200 ACE, וזה מתחיל נושא חדש. לא לגמרי חדש, אבל זה מתחיל נושא חדש. תנו רבנן, ההולך להקביל פני אביו, אדם רוצה לבקר, to visit, את האבא שלו, או פני רבו, ביום הכיפורים, או מי שגדול ממנו, רב אחר, הוא לא הרב שלי, אבל ביום כיפור אני רוצה לבקר אותו. עובר עד צווארו במים, מותר לו לעבור בנהר. That's the only way to get there. לעבור בנהר, a river, על הדרך לאבא, או לרב שלי, או למישהו אחר שגדול ממני, מותר לעשות זה, ואינו חושש. Here's that word again. ואינו חושש. I don't have to worry about it. אין איסור ביום כיפור לעבור במים, כי אני לא עושה את זה להנאה, אני אפילו לא רוצה לעבור במים, but there's no other way to get there. ולכן מותר לעשות את זה, אין בעיה, זה לא להנאה. אי באי אלוהו, שואלת הגמרא שאלה. אי באי אלוהו זה כשבא, זה תמיד בא לפני שאלה, מה ההלכה במקרה הבא? A new case. מה ההלכה? מה אני צריך לעשות? אמרנו שמותר לעבור בנהר כדי תלמיד ילך אצל הרב, הרב אצל תלמיד, מה אם הרב רוצה ללכת לתלמיד שלו ביום הכיפורים, האם מותר, מה ההלכה? האם מותר לעבור במים כדי שהרב ילך לתלמיד או לא? תשמע זה תמיד שמנסים, we try, לתת תשובה לשאלה שלנו, and we're going to tell sometimes a story, sometimes a הלכה. דאמר רבי יצחק בר חנה, אנא חזיתי לזעירי, רב יצחק ראה את זעירי, שם של תנא, שם של רב, דעזל לגבי רבי חייא בר אשי, שהוא הלך לבית של רבי חייא בר אשי התלמיד שלו, אז הרב זעירי הלך לתלמיד שלו, כך סיפר רבי יצחק. So רבי יצחק אומר שהרב זעירי, שהוא הרב, הלך לרבי חייא בר אשי התלמיד, כך סיפר רבי יצחק. אומר לו, רב אשי אומר, זה לא קרה ככה. ההוא רב חייא בר אשי, הוא דעזל לגבי זעירי רבי. אתה לא צודק. זה לא שהרב הלך לתלמיד, and then we'd have a proof שהוא עבר במים. לא, רב חייא בר אשי הלך לזעירי. You got the story backwards, ולכן אתה לא צודק. עוד הלכה. רבא נתן רשות, או רבא אמר שמותר לבני עבר ימינה, לאנשי העיר הזה, שנקרא עבר ימינה, למעבר במאיה לנטורי פירי. הם רצו לשמור על הפירות שלו, הם דאגו, they were very worried על השדות שלהם ביום הכיפורים, והם רצו לראות, אני רוצה לראות, מישהו גונב, שמעתי שמישהו גונב מהשדה שלי, אני רוצה לראות מה שקורה שם, מותר להם לעבור במים כדי להגיע לפירות. ביום כיפור, וזה לא בעיה של רחיצה, אף על פי שעוברים במים כדי להגיע לשם, אז זה לא איסור של רחיצה ביום הכיפורים. עד לכאן למדנו, מחר אנחנו נעבור על שאלות על הנושא הזה.